שלום חברים, אני רועי טרלמליץ, ואני רוצה להזמין אתכם לנסות את תוכנית Sweet to Meet של Sweet Fitness. הכנו את התוכנית הזאת במיוחד למתחילים. אנחנו הולכים לעשות אימון לכל הגוף. אנחנו נעבוד גם על קואורדינציה, גם על כוח, גם על סיבולת. אנחנו נשמור את הכל מאוד מגוון ומעניין וכיף. תכינו לעצמכם כמה מטרים להתאמן בהם, מזרן, בקבוק מים, ואנחנו יוצאים לדרך. הלאה חבר'ה, אני לא מחכה עוד. נו. אז אנחנו נתחיל עם חימום לכתפיים, סיבובי ידיים לפנים. ולאחור. ומרפקים פנימה. מרפקים החוצה. קצת פנימה החוצה עם הידיים מאוד גדולות, אני מוריד ומעלה את האגודל. מצוין. קפיצות קלילות, קלילות, קלילות. לנער את המפרקים, להעיר טיפה את הגוף, להמריץ טיפה את הדם. jumping jacks. צעדי רדיפה. עקבים לישבן. וברכיים גבוהות. אוקיי חבר'ה, זה היה החימום שלנו. עכשיו אנחנו הולכים לעבור לעמידה קרבית. שימו לב לרגליים שלי, אני לוקח את הרגל החזקה שלי לאחור. אני ימני, אז אני לוקח את רגל ימין שלי אחורה. שתי כפות הרגליים מצביעות בקווים מקבילים, לא קדימה, אלא מעט ימינה באלכסון. ברכיים כפופות, עקב אחורי טיפה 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 למעלה. מרפקים עולים למעלה, נשארים קרובים אליי. סנטר יורד למטה, אצבעות גובה הגבה, וזאת העמידה הקרבית שלנו חבר'ה. עכשיו מכאן אנחנו יוצאים לדרך עם 1, 2, 1, 2, 1 עם היד הקדמית, 2 עם היד האחורית. מיישר את היד לקראת הפגיעה, סוגר ומסובב את האגרוף. שימו לב שאני מסובב את המותן בשניים. שימו לב שהכתף עולה ומגיעה אל הסנטר בסוף כל מכה. 1, 2, 1, 2. אם אתם כבר מכירים ושולטים בזה, פה, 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 פה. אני רוצה רצף של רביעייה עם סימן קריאה על המכה האחרונה. אם אתם עוד חדשים בזה, פשוט ליישר את הידיים בכיף, לסובב את המותן. מצוין, סוויטיז. לשים לב שאתם שומרים פנים, שאתם לא מוציאים את המרפקים החוצה. במיוחד עד שם. כן. אוקיי, לנוח, נער את הידיים. אנחנו עוברים לסקווטים. סקווט רגיל. מי שמיטיב פה לכת מוזמן להוסיף קפיצה בסקווט, כמובן. שומר על גב ישר, מתיישב וקם. מתיישב וקם. גב ישר.
שני רגליים שנייה לנוח, ואנחנו חוזרים לעמידה הקרבית שלנו. 3, 4, 3, 4, הוקים מצד לצד. אני מרים את המרפק, הרמה שלי מקבילה לרצפה, ואני מסובב את המותן. שימו לב שהתנועה מהיד היא לא גדולה, לא מניף את הידיים. מרים את המרפק, מסובב את המותן. יד שלא מרביצה, דבוקה אליי למעלה בהגנה. 3, 4, הוק, הוק. לסובב את המותן. יפה מאוד חבר'ה. 3, 4, מותן מצד לצד. מעולה. ידיים רגליים. טוב, אז לנג' אחורי, אני לוקח רגל לאחור, כמעט מגיע עם הברך אל הרצפה וחוזר. ברך לאחור, כמעט מגיע לרצפה וחוזר. אנחנו מוזמנים כמובן להוסיף פה התקפות, רק דברים שלמדנו. אז בואו נשאר עם 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1. אתה מתבלבל בגלל שאתה לא לוקח את הרגל אחורה אלא קדימה. אוקיי? מי שאני מדבר אליו יודע שאני מדבר אליו. אני מקווה שאפשר להוריד דברים כאלו בעריכה. אם לא, אז אהלן חבר'ה. אוקיי, נר ידיים, רגליים. לחזור לעמידה קרבית, יש לנו עכשיו אפרקטים. 5 יד קדמית, 6 יד אחורית. 5 התכופפתי, 6 התכופפתי. אז אני מתכופף ואני מסובב את המותן עם העלייה עם הרגליים, זורק את האגרוף מעל הראש ומסובב קצת את הזרת, זה 5. 5, אותו הדבר יד אחורית, 6. 5, 6, 5, 6. להוציא אוויר עם המכות. מעולה, נער ידיים רגליים. אנחנו נגיע עכשיו אל המזרנים. אנחנו עושים יוגה פוש-אפ. אפשר לעשות את זה עם הברכיים על הרצפה. אני עושה פוש-אפ ומגיע חזרה כמו ישיבת מתפלל, לוקח את הישבן לאחור. אפשר כמובן גם לעשות את זה לא עם הרגליים על הרצפה, הכל תלוי בכם. וזמן. נחזור לעמידה קרבית. עמידה קרבית. 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה הכי מסובך שיהיה לכם היום. תשארו איתי, זה לא נורא. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אחד, 2, 3, 4, 5, 6. ג'ב, קרוס, הוק, הוק, אפרקט, אפרקט. מעולה, ידיים רגליים, לנוח, נחזור לעמידה קרבית ואנחנו מתחילים עם 1, 1, 2, דאבל, ג'ב, קרוס, 1, 1, 2.
מעולה. שני ידיים רגליים, נחזור לעמידה קרבית. 1, 1, 2, ואנחנו מוסיפים עכשיו 3, 2. דאבל ג'ב קרוס, הוק, קרוס. 1, 1, 2, 3, 2. 1, 1, 2, 3, 2. דאבל ג'ב קרוס, הוק, קרוס. אני לא רוצה שסתם תניפו ידיים כמובן, שימו לב לסיבובים של המותן, איך אנחנו עובדים מהרגליים והבטן. מעולה, לנער ידיים רגליים, עוד לא להתרחק לשום מקום, ממש עוד לא סיימנו. אז ככה עמידה קרבית ואנחנו ממשיכים ל-3, 6, 3, 6. שימו לב, בטן מצד לצד. 3, 6, 3, 6. רק לשם התרגול. שימו לב איך זה נראה כשאני עושה את זה בלי לזרוק את הידיים. זה מה שהגוף עושה. זה מה שהיד עושה. מעט מאוד אני עושה מהיד. הכל פה מהמותן והרגליים. פעם, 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 פעם. יד שלא מרביצה, דבוקה אליי בהגנה. אם אני מדגים את זה מהר מדי לטעמכם, פשוט להאט את הקצב. תעבדו בקצב שלכם. מצוין חברים, אחרון, בום, מעולה. חוזרים לעמידה הקרבית ואנחנו עושים משהו מאוד דומה. 4, 5, 4, 5. אז זה עדיין הוק, אפרקט, הוק, אפרקט, וזה עדיין מותן ורגליים. 4, 5, 4, 5. מעולה חבר'ה. מצוין. לחזור עוד פעם למזרנים, אני רוצה פלנק ג'קס, אז אנחנו במצב 2 כמו שכיבת צמיחה, ואני עושה ג'אמפינג ג'קס עם הרגליים, פותח וסוגר. פעם אפשר להכניס פה פוש-אפ קטן ונחמד. אם התעייפנו, שנייה אני יושב על הברכיים, מנער את הידיים, אוויר וחוזר. וזמן. תישארו איתנו, תישארו על המזרן. יש לנו תרגיל אחד לפני האחרון, מטפס הרים. ידיים על המזרן, גב ישר, אני מביא ברך אל המרפק, ואם זה מספיק קל לכם, אז אתם עושים את זה בהקפצות. לשמור על גב ישר, הראש ממשיך את התנועה של עמוד השדרה. חמש, 4, 3, 2, 1. מצוין, לקום חבר'ה. תרגיל אחרון לאימון, קדימה תישארו חזקים. ידיים למעלה, עמידה קרבית, סקיפינג מהמקום. כשאני אומר מספר, למרות שאתם עייפים, אתם זורקים את המכה של אותו המספר. תסתכלו עליי אם אתם לא זוכרים את המספרים. 1, חוזר הסקיפינג. 1,
2, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 3, 5, 5, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 2. וזה הכל חבר'ה, כל הכבוד, תענוג להתאמן איתכם, אני ממש מחכה לראות אתכם שוב, להתראות והמשך יום מעולה לכולכם. מוזמנים לעקוב אחריי ברשתות החברתיות ולמצוא את התכנים שלנו גם בפייסבוק, גם באינסטגרם וגם באתר שלנו sweet-fitness.online.